נעשה? תעשה לנו תמונה. רגע, תחכי, יהיה לך מקום למאכל לתמונות. תביא את הכפפות, בחייה. איך אתה תביא את הכפפות? לא, בואי, שיש צל זה קר, אין ספק. אני עם החיבור, אין לי אצבעות. אתה עם חיבור? כן. מה, יש מצב הכלי שלו לא סוחק? מה, פתאום, תגיד לי, הוא נוסע כמו צו. נוסעים די יחסית לאט, אנחנו לא מרביצים. נכון? יש כדי קור במשקפיים. נכון, ברגע שמתחילים לנסוע זה נעלם. זה מצלמה 360 עכשיו, זאת אומרת, אחרי זה הווידאו יהיה, אתה כאילו מזיז את הפלאפון, ואתה רואה את העצים, אתה רואה זה, אתה מסתובב, אתה רואה אותך, אתה רואה אותי. אתה שולח לכולם את זה? האחרון איתי, האחרון איתי. וואי, חזק, אה? מה זה משנה? אתם נוסעים, אני ברגע, אה? עמית, תוביל אותם, תנבי ש... אין מה לעשות, אין מה לעשות. עמית, מה זה קשור? Don't worry, okay, the last one very very slow. I'm okay, okay? By two very slow and... Yeah, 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 no worry. I saw you there. Do it. Vine? I'll send you photo in 10 minutes. Să ne încadrăm. Where am the big space? Yes, yes. Bine. La Trifoi? Da. Good. Ok. Go, ca să nu fie de Trifoi. Bine. Go. Și amărti lor, să nu ihă că la noi, să ni besede, să ni fcoș otkem ba ochim de șetă. Lo, dar ani e mai ahorai. לא, שיהיה את כולם, שיהיה לך יפה קבוצה. אתה יודע שאתה מוציא קבוצה, לא לבד. הבנתי. זה חייב להיות כאילו שאתה עושה, כאילו נגיד פסל, ואותו פי מוציא אותו ככה, אז הבן אדם סודף שעושה את זה. לא, אני משאיר אותו ככה תמיד. זה מתי מצלה. אוקיי. בחזור אני אהיה ראשון. מה? בחזור אני אהיה ראשון. סבבה. יאללה. סו. יאללה. עוד מעט עוצרים לתמונות. אה, זה לא היה... מוריה! מוריה! יאללה! הכל בסדר, קחו את הזמן. מה שאפשר משתתף. הכל טוב, יאללה, מוריה. סוף. סי, מאמי. קר לך? אני לא נוסע כרגע. סי, לאט. שמעת? סי בקצב שלך. אני כן נתת קצת. תקשיבי, סי בקצב שלך. את לא מעכבת אף אחד בגלל שאני איתכם. בסדר? הם נוסעים? בדיוק. הכל טוב. אל תרגישי לא בנוח. מה, אתה עוד עם כפפות? את יודעת מה קורה? תעל? מה? תעל? יאללה. יאללה. אני בסדר גמור. לא, לא, הכל טוב, הכל טוב. אני מעדיף שהיא תיסע לאט ושהכל יחד. מאמי, הכל טוב. יאללה, סו, סו, אבל סו. הכל טוב, מאמי. יאללה. היי.
תחזיקי אותו.